שלום וברוכים הבאים לוועדת המעקב. אני רותה קופפר. מיד מתחילים. צללתי לתוך הנושא הזה. כל אחד יכול. הרבה פעמים אני חושבת שבאמת מלהקים גבר לתפקיד אישה, כי רוצים באמת להגחיך או להקצין. כל אחד יכול להגשים את עצמו. זה היה כזה כמו רגע הוליוודי, שאותו לא צילמתי. הסרט הזה הוא אחד הסרטים שהכי השפיעו עליי, ואחד הסרטים האהובים עליי. מאות אנשים קמו לרגליים והתחילו למחוא כפיים. זה נורא ריגש אותי. אז תשלב את זה באחת מהסדרות הרבות שאתה מביים. את הרגע הזה, זה קורני מדי. כן. רנן יש כוחות על-טבעיים מהבחינה הזאת. אמרת שאתה שקוע בעגנון, כן. בג'אז ובחזנות. וואי, מה זה עבר לי? אז במה אתה שקוע כעת? היו משקעים לא פשוטים, כן. מכל מיני דברים שעברנו בזוגיות שלנו בשנים האחרונות, אבל... אני חושבת שיש משהו גם אולי במראה שלי שהוא לא הכי סטנדרטי, אני לא... ואם לא היו אנשים מוזרים בכפר, ואתה היית המוזר היחיד של הכפר, אתה היית המוזר של הכפר, והיית נולד ומת המוזר של הכפר. וזה מוזר לי שאני עושה את ההומור הזה, מה שאני עושה זה בדיחות גרועות, כאילו. יש קושי, כי בן אדם שמופיע בטלוויזיה עם הבדיחות שלו, לכתוב למישהו אחר? אני אגיד לך את האמת, זה לא דבר שאת לא מתעסקת בו. זה איזשהו משהו שקורה לאנשים עם הרבה מודעות עצמית, או מודעות בכלל, אנשים מאוד מודעים ש... אני באמת נחשבת כאילו הכי מעופפת ומנותקת ואסטרונאוטית בקאסל, אני הבדיחה שלהם. אבל אני באמת, אם לא הייתי בארץ נהדרת, לא היה לי מושג מה קרה, אני באמת מתעדכנת בזכות זה שאני אישה. עצמה, את המנהגים, אבא שלי היה לו פינג'אן כזה, שהוא היה עושה את הקפה השחור שלו ככה קטן, ועושה כאלה. והסרט מבחינתי הוא גם באמת לא על הצבא. כי באוטיזם יש משהו נורא חזק של שבירה בין צורה לתוכן. זאת אומרת, אלוהים היה לו איזה רעיון, הוא אמר, תשמע, אושי, יש לי רעיון, אתה לא מבין, זה גדול, אוקיי? כל אחד צריך מגרסה. אתה מתחתן עם זונה, וככה אנחנו מבהירים לעם ישראל שאני אוהב אותם גם כשהם זונים אחרי אלוהים אחרים. יש כאלה, יש את הקהל הזה שהוא בא כדי שירדו עליו. בחרתי על ידי במאי הסרט, אלחנדרו גונזלס אינייריטו, להיות הפרוטג'ה שלו. את חמודי הראשון כתבתי כשניסיתי להעלות גם את הילד שלי וגם שקיות מהמכולת לקומה השלישית. אני לא כמו עוד ברק, ואם הייתי שמה... ופשוט לא הצלחתי. זה היה או הילד או השקיות. זה כמו האחידה הזאת, איך מעבירים את הנהר. לא יודע אם הייתי בוחר להיות טרוריסט, אני חושב שהייתי הולך לנסות להיות איש של שלום בצורה אחרת. זאת אומרת, יצאה פקודת מטכ"ל נגד הסרט. טוב, תודה רבה לך. זהו, באמת עבר מהר. זמננו תם. זה עצוב. תודה רבה, גלית. סיימנו? כן. יואו, לא הספקנו לדבר על... תודה רבה לכם שהצטרפתם אלינו, ותודה רבה ליעל שסינגרה עלינו. אני לא יודע. אני יודע שהוא יהיה איתי, כאילו, הוא איתך. אלוהים איתנו. אלוהים איתנו.